ואחר כך מדה המשיכה בהתרמה. ומאחר ומדובר בהצלת חיים, ונחשון נרצח בחור צעיר, אנחנו מקווים שמדה על ידי האופנוע יגיעו מהר יותר אלה שצריכים עזרה. יקבלו את העזרה כדי שיוכלו להמשיך לחיות. אם הוא ציווה לנו את החיים. נחשון היה מאוד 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 מסור להתנדבות שלו במד"א, גם על חשבון הלימודים, גם מזג אוויר מושלג וכל מצב. הוא היה רץ למד"א, אז זה מכבד את זכרו. תודה רבה.